שלום לכם וצהריים טובים, אנחנו שמחים שהצטרפתם אלינו לתוכנית הבכורה של שלוש ברשת. בכל יום בשעה שלוש נתחיל בעדכון חדשותי קצר, ומיד אחריו נעבור על מיטב הציוצים, הפוסטים והסרטונים מהרשתות החברתיות. נדבר עם מיטב המומחים על העניינים הבוערים שעל הפרק. אז כמו שהבטחתי קודם, קודם כל חדשות. ישראל יוצאת מהסגר, הבוקר נכנסו לתוקף ההקלות הראשונות שאושרו על ידי הממשלה. בין ההקלות, ביטול מגבלת המרחק של 1,000 מטרים מהבית וביטול איסור השהייה בביתו של אדם אחר, פתיחת מקומות עבודה ללא קבלת קהל ופתיחת מספרות ומכוני קוסמטיקה. בנוסף, יותר איסוף עצמי מחנויות וממסעדות, ייפתחו צימרים לאירוח משפחות גרעיניות וגם שמורות הטבע והגנים ייפתחו. על אף ההקלות, הממשלה אישרה את סגירת הלימודים בבתי הספר עד ליום שלישי בבוקר לפחות. בעוד שעתיים צפויה להתכנס הממשלה כדי לדון בצעדי ההמשך, כאשר לפי המתווה שמוצע, ילדי הגיל הרך, התלמידים עד כיתה ד' וכן כיתות י"א וי"ב יחזרו ללימודים מיום שלישי. בערים הכתומות והאדומות יהיו התלמידים בחצאי כיתות שילמדו לסירוגין באוויר הפתוח. ועכשיו למערכת הפוליטית, יושב ראש מפלגת תקווה חדשה, גדעון סער, הבטיח היום במסיבת עיתונאים שקיים, כי אם יקים את הממשלה הבאה, סגניתו יפעת שאשא ביטון תמונה לשרת החינוך. לדבריו, חברת הכנסת שאשא ביטון היא דוקטור לחינוך שעשתה את כל הדרך ממורה ומחנכת ועד לסגנית נשיא של מכללה אקדמית. אני יודע שהיא תהיה שרת חינוך מצוינת, אומר סער, שתראה את הילדים. של כולנו. ועוד במערכת הפוליטית, אנחנו 44 ימים לבחירות, יושב ראש מפלגת יש עתיד, חבר הכנסת יאיר לפיד, אמר הבוקר בריאיון לכאן רשת ב' כי בשנה הבאה יתקיימו לראשונה בחירות לרשות המפלגה. זאת לאחר שעד כה לפיד הוסמך כיושב ראש יש עתיד במסגרת התקנון שלה. לדבריו, בשנה הבאה תהיה ועידה הראשונה של מפלגת יש עתיד, ואם לא היו בחירות, אם לא היו בחירות עכשיו, זה היה קורה עוד קודם, אני אעמוד לבחירה, ואני מניח שיהיו עוד. אלו דבריו של לפיד. טוב, לקראת סיום, החלק החדשותי בעקבות ההקלות של הסגר, אתר החרמון מפרסם היום כי אתר ייפתח למבקרים כבר ממחר. זאת תחת מגבלות של משרד הבריאות, ועל פי מתווה מיוחד, תהיה סיירת קורונה שתפקח על האתר, על כמות המבקרים שצומצמה באופן עיקר. כמו כן, לא תותר גם כניסה למבנים סגורים. באתר מדגישים כי הכניסה תאושר רק לאחר הזמנת מקום מראש. אז אם אתם מתכננים להגיע לשם, כדי שתעשו זאת. טוב, תחזית מזג האוויר עכשיו. הערב והלילה יהיה בהיר במעונן חלקית. הטמפרטורות יהיו רגילות לעונה. מחר וביום שלישי תחול עלייה בטמפרטורות שתהיינה גבוהות מהרגיל. עד כאן עדכון החדשות, אנחנו יוצאים עכשיו להפסקה קצרצרה, מיד אחריה חוזרים ממה שחם ברשתות, אז תישארו איתנו, פרסומות. תודה רבה ששבתם אלינו, אנחנו עם שלוש ברשת, עושים סדר במה שקורה ברשתות החברתיות. בסוף השבוע, אישר בית הדין הפלילי הבינלאומי בהאג לפתוח בחקירה נגד ישראל, וגם נגד החמאס והג'יהאד האסלאמי, יש לומר, בחשד לפשעי מלחמה לכאורה. על הפרק מבצע צוק איתן בקיץ 2014, ההתמודדות מול הפרות הסדר בגדר הגבול ברצועת עזה מ-2018, וגם מפעל ההתיישבות. כמובן שההודעה של בית הדין שניתנת זמן קצר לאחר חילופי הנשיאים בבית הלבן לא התקבלה פה בשקט. כשבית הדין הבינלאומי בהאג חוקר את ישראל על פשעי מלחמה שקריים לגמרי, זאת אנטישמיות מזוקקת. ראשית הוא טוען באופן שערורייתי שכשיהודים חיים במולדתם, בשילה, חברון, בית אל, אפילו בירתנו ירושלים, זהו פשע מלחמה. שנית הוא טוען שכשחיילינו הגיבורים מגנים עלינו נגד טרוריסטים שבאים לרצוח את ילדינו, לשגר טילים אל ערינו, גם הם מבצעים פשע מלחמה. הוא מסרב לחקור את פשעי המלחמה האמיתיים שמבצעות דיקטטורות אכזריות כמו איראן וסוריה כמעט מדי יום. כן, אז ראש הממשלה מאשים בצביעות את בית הדין הבינלאומי על זה שהוא לא חוקר פשעי מלחמה במקומות אחרים. עכשיו, למרות הקרירות היחסית של ממשל ביידן כלפי הממשל הישראלי, כרגע
גם האמריקאים לא קיבלו בחיוב את ההחלטה של האג. הנה דובר מחלקת המדינה האמריקנית, נד פרייס, מצייץ באנגלית, אני אתרגם לכם לעברית. ארצות הברית מתנגדת להחלטת בית הדין בהאג שנוגעת לסיטואציה הפלסטינית. ישראל היא לא צד באמנת רומא, אנחנו נמשיך לשמור על המחויבות האיתנה של הנשיא ביידן לישראל ולביטחונה, כולל התנגדות להחלטות שמכוונות כלפי ישראל באופן בלתי הוגן. ומארצות הברית בחזרה אלינו, שר הביטחון בני גנץ כותב כך: החלטת שופטי בית הדין בהאג היא החלטה חמורה שאין לה כל יסוד במשפט הבינלאומי. ההליך במסגרת בית הדין הפלילי מתנהל בחוסר סמכות ומופרך ונועד להיות כלי שרת בידי חורשי רעתה של מדינת ישראל ואלו שמבקשים לפגוע בה על ידי ניצול פוליטי של גופים בינלאומיים. נזכיר שגנץ הוא היה רמטכ"ל בזמן מבצע צוק איתן, ולהחלטת בית המשפט עשויה להיות השפעה ישירה כלפיו. יושב ראש הציונות הדתית בצלאל סמוטריץ' מיהר לקרוא לנתניהו לנקוט צעדים אקטיביים כדי להראות התנגדות לבית הדין בהאג. סמוטריץ' ממנשן את נתניהו בציוץ שבו הוא קורא לו: ראש הממשלה נתניהו חייב להורות על פינויו של חאן אל-אחמר מחר בבוקר, כל החלטה אחרת תהיה משום הודעה במקצת הטענה באשמה הזויה של בית הדין האנטישמי בהאג, אומר סמוטריץ'. מה שחשוב זה לא מה יאמרו הגויים, אלא מה יעשו היהודים. ומי עוד? הפובליציסטית נווה דרומי מפנה אצבע מאשימה גם לגורמים בתוך ישראל, והיא מצייצת כך: משפטנים מוכרים קוראים למצב ביהודה ושומרון שטחים תחת מחלוקת, אבל השמאל הישראלי קורא לזה כיבוש אפרטהייד. למה? יהיו מי שישלחו להסברים מעמיקים ומחלקות ללימודי פסיכולוגיה, שבהחלט יש להן מה להציע, אבל גם יש הסבר פשוט: רפיסות, בורות ותפיסת מוסר וצדק מעוותת. המושג תיקון עולם מכיל את הקלקול כולו. כן, אז אלו הדברים שכותבת נווה דרומי, וזה מה שחושב עורך הדין מוריס הירש, ראש המחלקה המשפטית של מכון מבט לתקשורת הפלסטינית. הוא טוען כי כל הסיפור הזה הוא בכלל עניין פוליטי, זה מה שהוא מצייץ. התגובה להחלטה הפוליטית והביזיונית של בית הדין הבינלאומי, שניתנה דווקא בליל שבת, חייבת להיות בראש ובראשונה פוליטית. התגובה חייבת להוביל לגירוש כל נציגי האום מישראל ולשחרור מבנים היסטוריים כמו ארמון הנציב, די להתרפס בפני שונאי ישראל. זה מה שכתב מוריס, ועכשיו אנחנו רוצים לצרף אותו. מוריס, צהריים טובים. שלום וצהריים טובים. אז בוא קודם כל תעשה לנו סדר, תסביר לנו, בית הדין למעשה החליט אתמול שיש לו סמכות לדון בעניינים שנוגעים לעזה, מזרח ירושלים ויהודה ושומרון, וכעת תוכל להיפתח חקירה. אבל זה אומר שעדיין לא נפתחה חקירה, יכולה להיפתח בעצם. אז למעשה מה שקרה בשנה וחצי האחרונות, זה שהתובעת קבעה שיש לה כבר בסיס לחשדות לביצוע מעשים פליליים, פשעי מלחמה על ידי ישראל, ואולי קצת הזכירה גם את הפלסטינים, וביקשה מבית המשפט לקבוע את גבולות הסמכות, לא להשקיע הם כספים רבים בביצוע חקירה שתוביל בסופו של דבר לקביעה שאין סמכות, אלא ביקשה קביעה מראש איפה בדיוק סמנו לי על המפה איפה אני יכול לחקור. וזה למעשה מה שבית הדין עשה בליל שישי. הוא קבע א' שיש מדינה שנקראת מדינת פלסטין, ושהגבולות של המדינה הזאת הם למעשה הם קווי שביתת הנשק מ-1949, הם גבולות, מה שהפלסטינים נוהגים לקרוא, גבולות 1967. באיזה סמכות בית המשפט מחליט שאלו הגבולות למעשה? אז זהו, אין בכלל לבית המשפט הזה סמכות לקבוע מהם הגבולות של המדינה הזאת. היא לא רשאית בכלל לקבוע שיש מדינה כזאת ושהיא כמה יש מאין. השורות, באמת שורות של ביקורת כלפי ההחלטה הזאת, אפשר למנות, מיני להם לקבוע, או ליטול לעצמם את הסמכות לקבוע את קיומה של המדינה הזאת. יש מדינות אחרות שהכירו ברעיון הזה העתידי של מדינת פלסטין, אבל כולם חוזרים וממחישים שמדובר ברעיון עתידי בלבד. אוקיי, אבל מוריס, נגיד עוד כמה חודשים, אז התובעת אמורה להתחלף, יבוא תובע חדש במקומה, יכול להיות שהיא לא תפתח בחקירה? יכול להיות שגם התובע הבא לא יפתח בחקירה?
אם אנחנו נמשיך להשלות את עצמנו שנוכל להשתחרר מהמצב הזה בבית הדין, אז זה יהיה רע מאוד. צודק למעשה חבר הכנסת סמוטריץ' שאומר, יש פעולות שצריכים לנקוט עכשיו, ואם נשלה את עצמנו, הרי כל הנושא של הדחייה של פינוי חנה לחמר, ניתן בהקשר הכללי יותר שאולי זה ימנע מבית הדין לקבוע שיש סמכות. הנה, לא פינינו את חנה לחמר, ועדיין נקבע שיש סמכות. כן. הקו המוביל, גם שהיה, גם בעמדה של התובעת, היה מאוד ברור. מדינת ישראל, כפי שאמרה נאווה דרומי, מתייחסת לאזור הזה כאזור שעליו יש איזשהו ויכוח. הפלסטינים טוענים שזה כולו שלו, ולכן אומרת הטובה, ישראל מעולם לא טענה שהשטח הזה הוא שלה, הפלסטינים טוענים שזה שלהם, אז בוא למעשה הלכה, למעשה ניתן להם את השטח הזה כמדינה. לא הפגנו ריבונות באזור הזה, במשך 52 שנה, לא קבענו לאף אחד שזה שלנו בשום מקום, ולכן אנחנו קצת בוכים על החלב שנשפך. למעשה אנחנו שפכנו את החלב הזה, ואם לא נשנה את מה שאנחנו עושים, המצב הזה ילך ויחמיר. להתעלם מהקביעה הזאת ולקוות שהתובע החדש כן יפתח בחקירה, לא יפתח בחקירה, זה משהו שאי אפשר לבנות עליו. טוב, אנחנו בוודאי נמשיך לעקוב עוד אחרי העניין הזה בתשומת לב רבה. עורך הדין מורי סיר, ראש המחלקה המשפטית של מכון מבט לתקשורת הפלסטינית, תודה רבה לך. תודה רבה וצהריים טובים. צהריים טובים. טוב, אז עכשיו אנחנו עוברים לעניין הבא, גם עניין משפטי קצת אחר. מחר התחדש משפטו של ראש הממשלה בנימין נתניהו, 44 ימים לפני הבחירות לכנסת ה-24, יושב ראש הכנסת, יריב לוין מהליכוד, קורא לדחות את המשפט עד אחרי הבחירות. גלעד סוויק, עיתונאי ישראל היום, שפרסם את דבריו של לוין, כותב כך, בואו נראה. יושב ראש הכנסת יריב לוין לשופטי נתניהו, אל תיתנו יד להתערבות בוטה בבחירות. לוין קורא לדחות את שלב ההוכחות במשפט. מקומם של האישומים נגד ראש הממשלה, בקושי בוועדת האתיקה. בלתי נסבל שעדי תביעה יישמעו חד צדדית לפני הבחירות, בעוד שראש הממשלה רק אחרי בחירות. אסור שבית המשפט ייתן לזה יד. כך אומר לוין. מסכימים איתו שצריך לדחות את המשפט עד אחרי הבחירות? עד עכשיו לא נראה שזה פגע יותר מדי בהישגים של הליכוד. כתב התאגיד, עקיבא נוביק, עוקץ את כחול לבן שלחצו לפני כמעט שנה להחליף את לוין, יושב ראש הכנסת, את יושב ראש הכנסת הקודם יולי אדלשטיין. בואו נראה מה הוא כותב. עוד הישג של כחול לבן, העפת יולי אדלשטיין מתפקיד יושב ראש הכנסת בשם ערך הממלכתיות ושמירה על ניטרליות התפקיד. אוץ'. עורך הדין יוסי פוקס, פרשננו המשפטי, מצייץ כך, מחר יתייצב ראש הממשלה בבית המשפט המחוזי כדי להשיב לאישומים נגדו, והוא יאמר, אחת, אני כופר בעובדות כתב האישום בשלושת התיקים שנתפרו נגדי, שתיים, ככל וישנן עובדות שנכללו בכתב האישום שהתבררו כנכונות, הן אינן מקיימות עבירה פלילית כלשהי. שלוש, פתיחת דלת לסיקור, הוא כמובן מתייחס לפרשת בזק וואלה. סירוב איתי מדי לשוחד, השיחות עם מול ידיעות אחרונות נוני מוזס, וסיגרים, תיק 1000, מחבר קרוב. כך כותב יוסי פוקס, ואנחנו רוצים לומר לו עכשיו שלום. צהריים טובים, יוסי. צהריים טובים. אז מחר מתחדש המשפט בבית המשפט המחוזי בירושלים. בוא תסביר לנו מה הולך לקרות שם, איך זה ייראה באולם. בוא אולי נפתח ונאמר שבעצם המשפט נמשך, משום שהוא לא הוקפא. דחייה של דיון אחד בשל הסגר, כמו שנדחו דיונים בכל מערכת המשפט. וגם מה שיריב לוין, בצדק לדעתי, אמר, גם הוא לא קרא לדחות המשפט. הוא אמר דבר אחד, שאחרי השלב שהגענו אליו כעת, שזה שלב התשובה לאישום, אולי כבר נשיב על השאלה שלך. כן. מחר ישיבו הנאשמים, ראש הממשלה נתניהו וכן בני הזוג אלוביץ'. זה שלב שבכל משפט פלילי יש. זה בעצם השלב השני. בשלב הראשון זה הקראת כתב האישום, וכן טענות מקדמיות, ובשלב השני משיבים לאישום. אז השלב הבא הוא הליך של הוכחות שממילא בתיק עם 333 עדים עשוי להימשך כשנתיים. ולכן אומר יריב לוין, להתחיל אותו, ואנחנו יודעים איזה כותרות יהיו בעיתונות,
בחודש וחצי הזה שנותר עד עד הבחירות, כשמי שיעלו לדוד זה רק ידי התביעה, יש בזה, בוא נאמר, מעין התערבות במערכת הפוליטית, וזה אפשר לשים בסוגריים, אבל זו אמירה נכונה. אוקיי, אתה יודע מה, בוא יוסי, נתעכב רגע על הנקודה הזאת. נתניהו, המשפט שלו כבר התחיל, ועד עכשיו זה לא הפריע לו בקלפי. כן, אם אתה שואל לגבי, אם אתה שואל לגבי, לא נראה שלמצביעים שלו זה כל כך מפריע. לכן, אני דווקא, שפה בקובעי המשפטי אומר, שדווקא משום כך, שבכלל לא בטוח שהסיקור מזיק לו, אז היא נותנת שהאמירה של יריב לוין, שוודאי הוא פוליטיקאי בליכוד שרוצה להגן עליו, היא אמירה נכונה אובייקטיבית, שבלי קשר כרגע לאיזה צד מרוויח מהעניין, יש בזה טעם לפגם שההליך שממילא התפרס על הפני שנתיים, חייב להתחיל ולקיים דיון שניים ממש בשבועות האלה של הבחירות ולא אחרי זה. זו הטענה. אבל שוב, לדעתי, כך או כך. אבל אז נגיד, יכול להיות מצב שנגרר לעוד מערכות בחירות, יכול להיות שזה ייתן איזשהו תמריץ לראש הממשלה, לנסות לדחות עוד פעם את הדיונים? אני עוד פעם אומר, נתניהו לא דחת דיונים, לא ביקש לדחות אותם. אגב, זה גם הטעיה שבתחייה האחרונה של אותו דיון שמתקיים מחר, להשיב לאישום, גם היו כאלה שרצו לומר שנתניהו ביקש את זה להפך. לא הוא ולא סנגוריו, מה שקרה זה בית משפט החליט שבגלל, אחרי הסגר, אחרי שנקבע שיש סגר, ובגלל מספרם הרב של האנשים שמתייצבים לדיון כזה, בגלל הסיכון הבריאותי בוודאי, כמובן. בוודאי, לכן אני אומר... אז יוסי, מתי התחיל השלב שבו נתניהו יצטרך להגיע לבית המשפט באופן קבוע, אולי כמה פעמים בשבוע יצטרך להגיע? תראה, אני אומר כך, רק נאמר שמחר להשיב לאישום הוא צריך להתייצב, הוא ביתר הנאשמים, אם כי זה באמת... החלק שהם צריכים לומר משהו, זה ממש דקות ספורות. אולי רק אני אוסיף שמחר לבקשתם של סנגורי נתניהו, אחרי התשובה לאישום, יתקיים דיון באותן בקשות שהם הגישו, הן למחוק את סעיפים מכתב האישום, והן לבטל את כתב האישום בהיעדר אישורי יועץ משפטי לממשלה. אגב, הנאשמים לא צריכים להיות נוכחים בחלק הזה של הדיון, הם באים, משיבים לאישום והולכים. לגבי השלב שבו הוא יצטרך לבוא... זו בעצם... יוסי, פה נצטרך כבר לעצור אותך, זמננו מתקצר. אין בה, אני רק אומר שלגבי השלב שנתניהו יצטרך לבוא בעצמו להעיד, אנחנו מדברים על שנה או שנתיים קדימה, כי קודם כל, כל עדי התביעה מעידים. אז יש עוד זמן עד לזה. עורך דין יוסי פוקס, הפרשן המשפטי של ערוץ 20, תודה רבה לך. כל טוב. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקה פרסומות קצרה, מיד אחרי הסערת גל אוחובסקי, שקרא בשידור לצאת למלחמה נגד הציבור החרדי, וחטף על זה אש. פרסומות. חזרנו. ביום שישי התראיין העיתונאי והקולנוען גל אוחובסקי אצל שי שטרן בערוץ 13, בעקבות המראות של הלוויות הענק בירושלים בשבוע שעבר ומצב התחלואה בקורונה בחברה החרדית, הוא קרא ללא פחות מהכרזת מלחמה. להכריז על זה מלחמה ולפרק את זה, כי גם האדם החרדי ברחוב, הוא לא יודע בכלל שהוא חי או שהוא סובל והוא לא יכול להילחם. כן, הוא לא יודע בכלל, הוא חי בלי אינפורמציה, אין לו אינטרנט, אין לו גוגל, אין לו זה, אין לו זה, ולכן בסוף אנחנו חייבים, כדי לפרק את זה צריך שם מלחמה, צריך לעשות נגדם מלחמה. לא ממש מלחמה. לא, לא, מלחמה אזרחית, מלחמה, כדי שהם יבינו, כדי שהם יבינו, כי צריך שם ניעור, זה כמו קאט. כן, אז בטח לא יפתיע אתכם שהדברים, ההתבטויות האלה של אוחובסקי עוררו סערה. העיתונאי והפרשן של קול ברמה, ישראל כהן, צייץ למשל, מזעזע. הסתה מחלחלת, גל אוחובסקי קורא אצל שי שטרן בליל שבת בערוץ 13, צריך להכריז מלחמה על החרדים, זה כמו קאט. הוא לא היחיד, גם העיתונאי שי כהן מכיכר השבת משתף סרטון של המחאות בבלפור וחוטף בציניות... גל אוחובסקי, נקודותיים, להכריז מלחמה נגד החילונים בשל ההפגנות בבלפור. אבי ממרן, מרדיו קול חי, גם כן מאשים שמדובר בהסתה פרועה. הנה מה שהוא אמר היום בראיון לבן כספית וינון מגל ב-103, השיח הזה מרעיל כי זה בא אחרי רצף תקשורתי מטורף, והלאום על המגזר בהכללה גסה ופרועה, אני קורא לו שיחזור מהמילה הזויה הזאת, אנחנו לא במלחמה. אנחנו לא במלחמה, אומר ממרן, ואנחנו רוצים לעלות עכשיו לקו הטלפון את יועץ התקשורת ולשעבר עורך בחדרי חרדים, מני גרש ורץ. שלום, מני. שלום,
שלום, צהריים טובים, יונתן. צהריים טובים. אז האמירה הזאת של אוחובסקי זעזעה אותך, או שאולי לא כל כך הופתעת מהעמדה הזאת שהוא מציג? האמירה לא מזעזעת, כי לתארנו הרב ישנה בורות. אותה בורות שהוא טוען כלפיה, כלפי המגזר החרדי, שאכן יש חלקים במגזר החרדי שמתעקשים לא להיפתח ולא להיות חשופים לאינטרנט, וזה עניין עקרוני דתי אצלם. ואכן אולי הם באופן אליו יחסית בורים למה שמתרחש ברחבי העולם. אבל גם גל אוחובסקי בור, ולא רק בור, גם עם הארץ, כי אם הוא רק היה עושה גוגל קטן, הוא היה מגלה שרק עכשיו בתקופת הקורונה מספר החרדים שכן חשופים לאינטרנט עובר את ה-50%. אז גם אם נרדד את השיח לאותה רמה שהוא מרדד אותה, לבורות כזו שמביאה להסתה ובסופו של דבר מביאה לקריאה של מלחמה בין אחים, אז כשקודם כל יקשוט עצמו תחילה אדון אוחובסקי וילמד קצת לפני שהוא מאשים אחרים בבורות, כי סך כל הטיעונים שלו, וקראתי את הטיעונים שלו, כן, הם טיעונים שמלמדים על בורות, חוסר ההכרה וחוסר אפשרות להכיל מישהו שחושב אחרת ממך. אוקיי, אז אתה אומר שהוא מכליל, אבל אתה יכול להבין אולי מאיזה מקום הוא אומר את הדברים האלה? כן, ממקום של בורות. אני אומר חד משמעית, אתה יודע מה, אני אלך איתך רחוק. אילו אני רגע, הייתי זה אדם... בורות או שיש אולי, אתה יודע, איזושהי, נגיד, התאפלות בציבור הכללי לחברה החרדית לדעתך? זה ודאי, הרי הכל נובע מהבורות הזו והרצון גם להפיל את נתניהו. אלו שתי הסיבות המרכזיות למסע התקשורתי הזה שאנחנו רואים לכל אורך הקורונה, שבמסע הזה אתה רואה שישנן שבועות שבהן התחלואה החרדית נמוכה. גם זה קרה לאורך 9 חודשים. מה קורה באותו זמן? וכי מישהו אומר, הנה, בוא נלמד מה קורה אצל החרדים, למה אצל החרדים התחלואה נמוכה כעת? לא, רק שהתחלואה גבוהה, ומה לעשות, הקורונה פועלת בגלים, אנחנו רואים את זה. וכן, היו מחמאות לציבור החרדי, אם אני לא טועה, בסגר הראשון, שכן היה איזושהי התגייסות, גם הייתה המון תמיכה בכלל כלי התקשורת. אני מזכיר לך שזה קרה 3 שבועות אחרי מתקפה על הסגר בני ברק שלא ירד מהכותרות. אני מזכיר לך את חג פסח שבו למעשה כמעט כל השידורים בערוצי התקשורת בישראל נפתחו מבני ברק עצמה. ואחרי כמה שבועות כשהבינו סוף סוף את המצוקה, למה? כי אלפי אנשים מחוץ לבני ברק חיו בתוך בני ברק, אם זה חיילים, אם זה שוטרים, אם זה אחרים, וראו פתאום מקרוב את הציבור הזה, וראו כמה הציבור הזה משתדל כן להישמר, וראו עד כמה קשה לו, כי כשחיים 300 נפשות בבניין אחד של 8 דירות, אז קשה מאוד להצליח להימנע מהדבקה לחלוטין. אז הגיעה איזושהי הבנה, אבל הנה עברו חודש, עבר חודש, עברו חודשיים, וההסתה חוזרת, ולא אכפת לאף אחד מהאורחים או מאנשי התקשורת לא לגלות בורות ולרדת לעומק העניין. ממשיכים לרדד את השיח, למה? כי בורות מייצרת הסתה, הסתה מייצרת שנאה נגד חרדים, ואם יש שנאה נגד חרדים, ילכו המצביעים ויצביעו למפלגות שלא תומכות בנתניהו, וכך סוף סוף יצליחו לסלק את נתניהו. זה כל הסיפור שעומד מאחורי הערך התקשורתי לסיקור הבוטה הזה נגד הציבור החרדי. אוקיי, עכשיו היום אנחנו יוצאים מהסגר, יש הקלות, כשמצב התחלואה הוא פחות טוב ממה שהוא היה כשנכנסנו לסגר. עכשיו, שיעור הבדיקות החיוביות בחברה החרדית עדיין מוסיף להיות גבוה משמעותית, בערך פי 2 מהממוצע הארצי. אתה רואה דרך שבה אפשר להוריד את התחלואה במגזר? אני רואה, אני אגיד לך במעקב אחרי הגלים, אני רואה שהגל פועל בתקופה של כמה שבועות שבו הוא מתפרט, ואז הוא דוח, לעתים ללא קשר להיקף הסגר. זה מה שאני רואה בהתאם להתנהלות של המגזר החרדי, כי צריך לומר את האמת, יש ריכוזים חרדים שבהם אכן פחות שומרים על ההוראות, ואתה מסתכל על מה שקורה שם ועל גלי התחלואה שם, ואתה מגלה שגם שם יש תקופות שהגל גואה ויש תקופות שהגל דוח. אז כולי תקווה שמכיוון שהמומחים החליטו עכשיו לסיים עם הסגר, מה שלי נראה עדיין לא מוצדק, כן? אני מסכים עם גישתו של נתניהו שהיה צריך להמשיך בסגר הזה כרגע, כיוון שהתחלואה עדיין גבוהה, אבל אני רוצה לקוות שהתקוות האלה שהחיסון ישפיע, יוכיחו את עצמם גם בתוך החברה החרדית. יועץ התקשורת והעיתונאי מני גרה שוורץ, תודה רבה לך. בשורות טובות. בשורות טובות. זהו, עד כאן 3 ברשת. תודה רבה לכם שהייתם איתנו. נחזור לכאן גם מחר בשעה 3. המשך צפייה, מענה.